הימים האלה קשים ממש. אני אישית הולכת לישון בלילה עם כל הידיעות והחדשות, וקמה עם זה בבוקר, ואני חושבת שהתחושה של כולנו היא תחושה של עצב עמוק שאין לו סוף, שאנחנו לא יודעים איך להתמודד איתו, וחוסר אונים מטורף. אז אני רוצה להציע תרגיל הבוקר, שיעזור קצת לקחת מרחק, וקצת רגע להחזיר אותנו לאיזשהו איזון, כמה שאפשר בימים האלה. תעשו את זה, אני עושה את זה הרבה עם מטופלות שלי, אני עושה את זה הרבה עם עצמי ועם מי שצריך. זה מקרקע, זה מרגיע לכמה דקות, ואפשר לעשות את זה כמה פעמים ביום שרוצים, ובתקווה שזה ישאיר אותנו ככה קצת יותר יציבים. אז זה הולך ככה, קחו לכם 3 דקות, 2 דקות, 3 דקות, לשבת, לעצום עיניים, להרגיש את כפות הרגליים שלכם נוגעות בקרקע, להרגיש, אפילו אם זה לא מרגיש ככה בתחושה הפנימית, להרגיש שיש קרקע יציבה מתחת לרגליים שלכם, ויש שמיים מעל הראש שלכם, יש פה משהו שהוא יציב והוא קורה, אפילו שהתחושה היא לא כזאת. תנסו להתחבר לתחושה של האגן שלכם, יושב על הכיסא, של הגב, נשען על הכיסא, ממש להיות בכל התחושה הזאת של הגוף שהוא כאן, והוא נוכח, והוא קיים והוא יציב. הגוף שלנו יציב, למרות כל מה שקורה בו בפנים. ותנסו לדמיין שיש איזשהו חישוק מסביבכם. ממש תעצמו עיניים ותדמיינו את החישוק הזה, ותראו באיזה צבע הוא, ואיך הוא נראה, ואם הוא דק או עבה, ואם הוא מצליח להיות סגור או לא. אם הוא מצליח להיות סגור, אז זה טוב, ואם הוא לא, אז תנסו לראות מה יכול לעזור לכם לסגור אותו. ותנסו לראות מה אתם רוצים להוציא מהחישוק הזה עכשיו. הכל בסדר, גם אם זה ל5 דקות, גם אם זה לשעה, גם אם זה רק רגע לשמור על השפיות, תוציאו מהחישוק הזה כל דבר שכרגע לא עושה לכם טוב ולא מתאים. אנשים, סיטואציות, ידיעות, חדשות, תוציאו מהחישוק, ותראו שאתם משאירים בתוך החישוק שלכם רק את עצמכם, ורק את היציבות של הגוף, ורק את הקרקע הזאת מתחת לרגליים, ורק את מה שמתאים לכם. תהיו בזה כמה דקות, ואז לאט לאט תפתחו עיניים, תנו לעצמכם איזה חיבוק כזה בשתי הידיים, חיבוק פרפר כזה, תרגישו את הגוף, קחו נשימה עמוקה, ובהצלחה עם הכל.